ברוכים הבאים לשמוע את הרצאות הקצרות שאנחנו מעבירים לכם לקהל במה שנקרא, אפילו עם מעט יומרה, ליל המדענים. הגדרתי את הנושא החשוב שעליו אני מבקש לדבר היום כאן לפניכם בכותרת נקמת הקולוניות, קריסת הסדר הפוליטי באפריקה והשפעתה על מערב אירופה. מי שיבקש להרחיב ידע וללמוד עוד על נושא זה, מוזמן להצטרף לקורס שנקרא פרקים בהיסטוריה ובהתפתחות הפוליטית של אפריקה, שאנחנו מלמדים במחלקה למדע המדינה באוניברסיטת בר אילן. אם אינני טועה, זה יהיה ביום ראשון בשעה מ-12 עד 2. אז, אבל צריך להסתכל בסילבוס של המחלקה ולראות. רבותיי, אני לא שוכח שאנחנו נמצאים היום בערב ראש השנה. במקומותינו נהוג לסיים את אמירת הסליחות ולברך בתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכתה. לצערי, הגם שכמובן אני מברך כל אחד ואחת מכם בשנה טובה, אינני יכול להעביר אליכם את אותה התובנה באשר לנושא שעליו אתם הולכים לשמוע ברבע השעה הבאה, ומכאן חברים ישר לעניין. ובכן, תנועת בני אדם ממקום למקום על כדור הארץ התחוללה משחר ההיסטוריה. הדברים ידועים. כיום אנו יודעים שערש הולדתו של האדם, של ההולך על שניים, ההומו ארקטוס, שקדם לאדם החושב, ההומו סאפיינס, התרחשה ביבשת אפריקה. משם יצא האדם, דרך עמק הנילוס, למסע ארוך שבסופו צאצאיו מאכלסים היום את כל כדור הארץ. אגב, לדעתי אין סדירה בין הדרוויניזם לבין סיפור הבריאה בספר בראשית. סדר הבריאה בששת הימים הראשונים חופף בדיוק את הסדר הדרוויניסטי. מי אמר שיום בבראשית אמור היה להימשך 24 שעות? אולי מי שכתב את ספר בראשית התכוון לתקופה במשמעותה האבולוציונית. תחשבו על זה. אולם דווקא במאה ה-21, זרימת בני האדם מהעולם השלישי לעולם הראשון, דהיינו, מארצות הקרויות בטעות מתפתחות, לארצות המפותחות, הולכת וגוברת. זה נכון אם מסתכלים על התנועה מהמזרח התיכון ומאפריקה לאירופה, על תנועת בני אדם מדרום ומרכז אמריקה לצפון אמריקה, עד כדי כך, שאחד מהנושאים שסייעו לנשיא טראמפ להיבחר היה הבטחתו להקים חומה בגבול ארצות הברית מקסיקו כדי למנוע את הצפת ארצות הברית במהגרים לא חוקיים. אם תרצו, אפשר להזכיר בהקשר זה גם את הגדר הגבוהה שהקימה ממשלת ישראל בגבול עם מצרים, שמונעת כיום לחלוטין את ההגירה האפריקאית הלא חוקית לישראל. הגירה מסוג זה מתרחשת גם ממזרח אסיה ואוקיאניה לאוסטרליה וניו זילנד, ואפילו אגלה לכם שמתחוללת הגירה ממדינות שבדרום מזרח היבשת השחורה אל מדינת דרום אפריקה היותר מפותחת, הגם שגם היא, מדינת דרום אפריקה, הולכת ומתדרדרת. בואו אם כן, חברים, נתבונן על מה שקורה באירופה, שם התופעה משנה סדרי עולם, לא פחות. בואו תיכנסו, שבו, אל תתביישו, תיכנסו, תפסו את מקומותיכם. ובכן, ראשית, מפני שמהמזרח התיכון ומאפריקה, מוסלמים מהגרים לאירופה הנוצרית. במקביל, מתעצמת מלחמת עולם רביעית בארצות המוצא, דהיינו האסלאם נגד כולם. עכשיו, כשאני אומר מלחמת העולם הרביעית, אתם יכולים לשאול, מה פתאום?
איפה השלישית? ראשונה אנחנו יודעים, שנייה אנחנו גם יודעים. לדעתי מלחמת העולם השלישית הייתה מלחמה הקרה, שהסתיימה עם נפילת חומת, בעצם קיר הברזל שהסובייטים הקימו, חומת ברלין. ואנחנו היום נמצאים במלחמת עולם רביעית, לא פחות, שזה האסלאם נגד כולם. איפה שלא תסתכלו, איפה שלא תשימו אצבע על הגלובוס, אתם תגלו שיש איזושהי מלחמה קטנה, גדולה, טרור, וזה אומר במזרח התיכון, זה אומר באפריקה, זה אומר באסיה, זה אומר באירופה, זה אומר אפילו בארצות הברית וברוסיה, שהיא אחת המדינות שסובלות מטרור מושלמי. ואנחנו לא כל כך שמים לב לכל העניין הזה, אבל זאת מלחמת עולם שלדעתי יהיה הרבה יותר קשה לנצח בה מאשר היה לנצח את הגרמנים במלחמת העולם השנייה. כמובן שאותנו בישראל זה חייב לעניין, כיוון שלאמיתו של דבר אנו נמצאים בעין הסערה. גם מכיוון שישראל מהווה מדינת יעד להגירה בלתי חוקית, וגם מפני שמה שקורה באירופה בוודאי ישפיע על יחסי ישראל עם מדינות היבשת בעתיד, ולדעתי אנחנו מבחינים בזה כבר כיום. העתיד פה. הבה ננסה להבין מהם הגורמים לתופעת נדידת האוכלוסין הזאת. עד כמה שזה נשמע מוזר, גילוי תפקידי הוויטמינים בהזנה והפניצילין ברפואה, ומצד אחר, המצאת הגלולה למניעת הריון, ממלאים תפקיד קריטי בדחיפת והאצת תופעת נדידת העמים בתקופה המודרנית. על אלה התווספו במאה ה-21 רשתות טלוויזיה לוויינית ופטנט האינטרנט. אמצעי תקשורת אלה מאפשרים לכל אחד בעולם השלישי להציץ צפונה ולהתרשם ממה שמתרחש בעולם המפותח ולמות מקנאה. סצנריו זה לא היה קיים לפני כן. העברת מידע ויזואלי מסוג זה מעוררת מוטיבציה אדירה להגר מאפריקה הנחשלת לאירופה המאתגרת. כך כמובן, אחרי שהבאת הוויטמינים והאנטיביוטיקה לאפריקה, גרמו לריבוי אוכלוסייה ללא תקדים ביבשת השחורה, מבלי שהמשק הלאומי בארצות הללו וכושר ייצור המזון התפתחו כדי למלא את הצורך באמצעי קיום עבור האוכלוסייה המקומית. לעומת זאת, באירופה הגלולה גרמה לצמצום הילודה ופחיתת האוכלוסייה המקומית. נוסף על כך, באירופה הטכנולוגיה המודרנית הביאה לעלייה ברמת חיים ללא תקדים, ביחד עם ייצור עודפי מזון מעל ומעבר לצורכי האוכלוסייה. בואו רבותיי ננסה לסובב את מכונת הזמן לאחור ולראות כיצד נוצר הקשר הבלתי אמצעי בין אירופה לאפריקה. כל העניין הזה התחיל בעצם בשלהי המאה ה-15, כאשר אירופים החלו להגיע לאפריקה ולהקים שם קולוניות. ראשונים הגיעו הפורטוגלים, אחריהם הספרדים, צרפתים, בריטים, בלגים, איטלקים, ובשלהי המאה ה-19 גם גרמנים. בהרבה מקרים הם כבשו בכוח את הקולוניות באפריקה ונשלו את המקומיים ממקורות פרנסתם. האירופים אפילו ארגנו בשנת 1874 ועידה בברלין, שבה הם קבעו את הכללים להשתלטות על אפריקה, כדי שהם, האירופים, ימנעו ממלחמות ביניהם לבין עצמם על אדמת היבשת השחורה, כאשר הם השתלטו פיזית על שטחים עצומים הרבה יותר גדולים מאשר מדינותיהם באירופה. אגב, בנקודה זו אינני יכול שלא להזכיר את רצח העם הראשון במאה ה-20. שערכו הגרמנים כמובן, מי עוד יכול לעשות רצח עם אם לא גרמנים? ב-1904 בנמיביה, כאשר שם קרה דבר הרבה יותר חמור.
הרופא הצבאי הגרמני שליווה את הצבא הגרמני שנשלח מגרמניה לנמיביה לעזור למתיישבים הגרמנים להתגבר על המקומיים, החל לבצע, שימו לב, לא פחות, ניסויים רפואיים בבני אדם. ב-1933, כאשר הנאצים עלו לשלטון, הם מינו את אותו רופא לדיקן הפקולטה לרפואה באוניברסיטת ברלין. דוקטור מנגלה, יימח שמו, היה תלמידו של אותו רופא מפלצת אנושית. האירופים ניצלו את המקורות הכלכליים באפריקה ללא רחם. השיא היה כמובן סחר העבדים הטרנס-אטלנטי. בני אדם סוחרים בבני אדם כאילו היו חפצים שאין בהם טיפת אנושיות. השליטה בקולוניות רוששה אותן והעשירה את האירופים. הקולוניאליזם האירופי באפריקה החל להתפרק אחרי מלחמת העולם השנייה. שימו לב, זה נמשך קרוב ל-400 שנה, משלהי המאה ה-15 עד המאה ה-20. עם עזיבת האירופים, הוקמו באפריקה משטרים שנוהלו על ידי מנהיגים מקומיים. המנהיגים המקומיים הללו לא היו מסוגלים להתגבר על הפער הסוציו-אקונומי שנוצר במקומותיהם בתקופה הקולוניאלית. על כן, המשטרים שהוקמו עם עזיבת האירופים קרסו בזה אחר זה. פרצו בכל רחבי היבשת מלחמות מקומיות שחלקן התדרדר לממדי רצח עם. הפיכות צבאיות הפכו לחיזיון נפרץ ברחבי אפריקה. הסדר הפוליטי הסביר שהוקם עם תום התקופה הקולוניאלית קרס והתמוטט לחלוטין. אך יחד עם זאת, אל לנו לשכוח ששיפור ההזנה שדיברנו לפני כמה דקות עליה, הוויטמינים, והכנסת האנטיביוטיקה המודרנית, המשיכו להעצים את ריבוי האוכלוסייה ביבשת. זאת אומרת שבעצם ב-50, 60, 70 השנים האחרונות, מה שקורה הוא שהמשטרים הפוליטיים מתפרקים ולא שורדים, מצד שני יש ריבוי אוכלוסין עצום, מצד שלישי חסר מזון, מצד רביעי יש מלחמות ורצח עם, ומה שקורה הוא שיש בריחה המונית של אנשים, של בני אדם, מאפריקה כלפי אירופה. כך למעשה החלה נדידת העמים מאפריקה לאירופה, שהלכה והתגברה בעשור האחרון. מאז התמוטטות המשטר בלוב, הפכה מדינה זו לשטח הפקר, שדרכו זורמת ההגירה מאפריקה לאירופה כמעט ללא הפרעה. מיליוני בני אדם כבר היגרו מאפריקה לאירופה, ועוד היד נטויה. הבעיות שהגירה זו יוצרת באירופה, כבר משפיעות לרעה על מדינות אירופה, ובאלו אפשר למנות את ההכבדה, הכבדה קריטית למעשה, על תקציבי הסעד והרווחה במדינות אירופה, הפצת מחלות טרופיות מדבגות מהאזור הטרופי אל לב היבשת האירופית, ערעור מצב ביטחון הפנים, הכבדת הפשיעה, בעיקר בערים הגדולות באירופה, ישנם אזורים בלונדון, בפריז, בבריסל, בברלין, ואפילו במלמו בשוודיה ובוורשה בפולין, שהתושבים הלבנים המקומיים לא נכנסים לשם, וכנ"ל גם שלטונות המס, ובהרבה מאוד מקרים גם המשטרה לא נכנסת לשם. ההגירה לאירופה יצרה שינויים תרבותיים ופוליטיים, למשל צמיחת ימין פוליטי קיצוני שנוטה לפשיזם. ראה לדוגמה את מרין לפן בצרפת. מתרחבים גם הסדקים בקהילה האירופית, לדוגמה, ראה מקרי הברקסיט, הבריטים מבקשים למנוע הגירה ללא פיקוח של אנשים, כפי שמתחייב מאמנת שנגן של הקהילה האירופית. נראה שעזיבת בריטניה את הקהילה האירופית כנראה רק הסנונית הראשונה, ואני משער שיהיו גם מדינות שלא רחוק הזמן שגם הם יצאו מה קהילה האירופית שהקמתה
כל כך שיפרה את מצב האין מלחמות והשלום באירופה. לסיכום, בראייה היסטורית המלווה בשיקולים מוסריים, פואטיים, בעלי מצפון חברתי מפותח יכולים להתייחס להצפת אירופה במהגרים מאפריקה כאל נקמת הקולוניות, בנוגסים האירופיים המנובלים מהעבר. כפי שאמרו לי מכרים אפריקאים, עכשיו תור האירופים לשלם על העוול הנורא שהם גרמו לנו בתקופה הקולוניאלית. זה מגיע להם. תודה. חברים, אם יש שאלות, אני מניח שיש לנו כמה דקות זמן, אז בבקשה, ואם לא, תודה לכם על ההקשבה, כן. אני מבינה שהתיאוריה... בקול רם, בבקשה. אני מבינה את מה שהבאת היום, זה ממש נולד בשנה, שנתיים האחרונות, לאור מה שקורה בעולם, באירופה. לא, לא בשנה, שנתיים האחרונות, הרבה קודם. תראי, בני אדם מהגרים לאירופה, מאפריקה, לא רק מאפריקה, היום גם המזרח התיכון, בעקבות מה שקורה אחרי האביב, האביב, כן, הערבי, אז יש הגירה גם מהאזור הזה מסיבית של מיליוני אנשים. לאירופה הגיעו אפריקאים כבר לפני 100 שנה, אבל בטפטוף קל. לאט לאט זה התגבר. נגיד כך, בעשור האחרון, ובעיקר בשבע השנים האחרונות, כאשר לוב למעשה הפכה ל-No Man's Land, זרם אדיר של אפריקאים, ומדובר על מיליונים שנמצאים בשלבים שונים של הגירה, כאשר לא עובר לילה, לילה אחד, מבלי שספינות וסירות של מבריחים וכן הלאה מהחוף הצפון אפריקאי, ללוב יש בערך 1,200 קילומטר חוף, מנסות להגיע לאיים בים התיכון, לאיטליה, לספרד, וזה ממש טרגדיה נוראית, מכיוון שחלק גדול מהם פשוט טובעים בים, חלק אחר מגיעים ושמים אותם במחנות, וזה בעיה שהולכת ורק מתגברת, זה לא בשנה, שנתיים האחרונות. ומאז האביב הערבי. מאז האביב הערבי, אמרתי, והקריסה של לוב, למעשה אין שם אף אחד ששומר על החופים, אז הזרם מתגבר. זה רק מראה כמה הם צריכים משטרים חזקים בעולם הערבי. בכלל צריך משטרים חזקים בכל מקום. גם אצלנו, גם במקומות אחרים. באפריקה פשוט המשטרים שהוקמו, הקולוניאליים, בעיקר הבריטים וגם הצרפתים, יצאו וטרחו להשאיר שם מנגנונים פוליטיים עובדים. תראו מה שקרה פה, בפלסטינה. הם השאירו לנו פה למעשה מדינה, כשהם קיבלו ב-1900, אחרי מלחמת העולם הראשונה, קיבלו את המנדט על ארץ ישראל, לא היה פה כלום. כשהם יצאו אחרי 30 שנה, הייתה פה מדינה. כך זה בכל ארצות אפריקה, גם אצל צרפתים, גם אצל הברידים, פחות אצל הבלגים, פחות אצל הפורטוגזים, הם השאירו שם מנגנונים פוליטיים קיימים ומתפקדים. הם אפילו מינו שרים ונשיאים ובחרו פרלמנטים, אבל כל העסק הזה ממש קרס, ובאפריקה היום יש בה 54 מדינות. אני לא יודע אם יש מדינה אחת, שיש בה שלטון פוליטי מסודר ויציב, כולל חברתנו הטובה מצרים, כולל חברתנו הפחות טובה דרום אפריקה, שאולי הן הכי מתקדמות, אבל זה טרגדיה מה שקורה שם, למיליארד בני אדם. עוד. כן, בסוף שם. תראה, מלחמות באירופה קיימות כבר כיום. זה לא דבר חדש. יש באירופה, באוקראינה מלחמה שהרוסים דרך אגב לא מצליחים לגמור, זה כבר כמה שנים. יש מלחמות, היו מלחמות לא מזמן בבלקן, יש מלחמות או היו מלחמות לא מזמן בקווקז. יש מלחמות גם באירופה, חברים. עד כמה שזה לא נדמה לנו או לא נראה לנו. עכשיו, כל האיחוד האירופי התחיל אחרי מלחמת העולם הראשונה, בין הצרפתים והגרמנים,
שהם החליטו להקים איזשהו איחוד של תעשיית נפט, פחם ופלדה, היו אז סך הכל 6 מדינות, על מנת שהם לא יוכלו להמשיך ולייצר נשק ולהילחם הלאה, ומהשש מדינות האלה, זה היה גם עם איטליה, בלגיה, הולנד ולוקסמבורג, צרפת וגרמניה, משם זה התפתח ל-28 מדינות. וכתוצאה מזה, אירופה, במשך ה-70 או 75 שנה מאז, מערב אירופה, לא הייתה נתונה למלחמות. עד אז, אירופה הייתה היבשת שבה נערכו המלחמות הכי גדולות והכי אכזריות, למרות שהיום נראה לנו שזאת יבשת השלום. מה יהיה בעתיד? ימים יגידו. כן, על ידך. או, זו שאלה כבדה, בשביל זה אני צריך עוד 4 טדים. ורומזים לי שאני צריך לחתוך, אז אני רק אענה על זה בקיצור. קודם כל, צריך בעזרת סיוע חוץ לשקם את אפריקה. יש שם שטחים חקלאיים, יש שם מים, יש אקלים מצוין, אין שם ניהול, אין שם ידע. זה דבר שצריך לעשות. דבר שני, פשוט משטרה, גבולות, למנוע מאנשים להגיע, אין דרך אחרת. אחרת אירופה תהרס, לדעתי היא כבר בדרך לזה. עד כאן חברים, אם יש עוד שאלות, אז אני אשמח אחר כך. בבקשה, הבא אחריי, מוזמן.